שלום וברכה. בששת הפרקים הקודמים סקרנו את התולדות של התקופה החשמונאית, החלק הראשון של התקופה החשמונאית, בעצם מהאימפריה הפרסית, כיבוש אלכסנדר מוקדון את האימפריה, ועד סוף ימי שמעון, אחרון בני מתתיהו. התקופה הזו השפיעה במשך שנים ארוכות על עם ישראל, וכבר הזכרנו בפרק הראשון, הזכרנו את הקושי שלכאורה ניתן לראות ביחס של חז"ל לכל תקופת החשמונאים וכל ההתייחסות שלהם. אנחנו נשתדל היום לעמוד על ההתייחסות לתקופת החשמונאים וכיצד היא השפיעה במהלך הדורות בתקופה מעט יותר רחבה. ונתחיל בחז"ל. כמו שאמרנו, חז"ל, היחס שלהם הוא לא כל כך ברור. לא סתם החוקרים וכל מיני סופרים ואנשים אחרים התחבטו בשאלה, כמו שהגדירו אותה בצורה מאוד מאוד טובה, גדליה אלון, השכיחה האומה וחכמה את החשמונאים. יש איזו התעלמות לא ברורה מהחשמונאים. זה נכון שהחשמונאים מופיעים, מופיע מדי פעם ופעם, מופיעים בית חשמונאי, גזרות שגזרו בית חשמונאי, דברים מעין אלו. גם מתתיהו מופיע מספר פעמים בשמו. אבל בני מתתיהו בכלל לא מוזכרים בשמותיהם. כל הלילות הגבורה, הסיפורים של חנוכה, של הכיבושים, של המלחמות, לא מופיעים בכלל בדברי חז"ל. ניקח לדוגמה את יהודה המכבי, אחת הדמויות שלפי מה שמופיע לנו אצל יוסף בן מתתיהו, מתתיהו בספרי המכבים, דמות מאוד מאוד מרכזית, לא מופיעה אפילו פעם אחת. גם שמופיע במגילת תענית, מופיע הסיפור של יום ניקנור, אז זה מופיע בתלמודים אחד מן בני חשמונאי. והדבר הזה הוא אומר דורשני. אפשר לומר שהתקופה הזאת לא כל כך מוכרת לרבותינו זיכרונם לברכה, הם לא כל כך שמעו על בני מתתיהו החשמונאי, אבל הדבר הזה הוא קצת מוזר. לפני כמה שנים שמעתי הרצאה מאוד מאוד מעניינת שדיברה על השמות שהיו נפוצים בארץ ישראל בתקופה. על פי בחינה של קברים, של אגרות, של דברים מעין אלו, הרבה מאוד קברים שבדקו אותם. ומסתבר שהשמות של בני מתתיהו, חמשת בני מתתיהו, אלו היו השמות הנפוצים בעם ישראל באותה תקופה. זה היה המוחמד של אותה תקופה. כל משפחה כמעט היה לה את השמות הללו לילדים. והדבר הזה מורה שזה לא שהגיבורים הללו הם לא היו הם ידועים בעם ישראל, וההתעלמות של חז"ל היא קצת מעניינת. אנחנו לא יכולים לדעת, ברור, אבל דבר אחד ברור, ברור שרבותינו זכרונם לברכה, מה שהם לקחו מתקופת החשמונים, מהתקופה הראשונה, אני לא מדבר אחרי זה על המלכים המאוחרים, הם לקחו דבר אחד, הם לקחו אך ורק את הצד הרוחני, לקחו את נס פך השמן, הם לקחו את הגזרות הדתיות. האם זה היה בגלל שרבותינו זכרונם לברכה כעסו על החשמונאים, בגלל שהם לקחו לעצמם את כתר הכהונה, הדבר שהיה אסור להם לקחת, כמו שמסביר הרמב"ן, או אולי בגלל שהם לא רצו שיתפסו כמי שמעודדים קבוצה שמרדה במלכות, או דברים מעין אלו, אולי בגלל מה שאחרי זה קרה עם החשמונאים, צאצאי החשמונאים, לא כל כך ברור, אבל דבר ברור שרבותינו זכרונם לברכה לא ראו את ניצחון המכבים ואת מרד המכבים ואת הקמת המלכות, חזרת המלכות לישראל כדבר מאוד משמעותי, ועיקר הדברים שהם ראו בחשמונאים, כשהם ראו אותם, זה היה את הצדדים הרוחניים הדתיים. בימי הביניים אנחנו יכולים לראות שהמצב לא השתנה יותר מדי. כל עניין חג חנוכה נסוב כמעט אצל כל העוסקים בענייני החג, סביב נס פך השמן, וכמובן מצוות הדלקת הנרות, וניצחון הרוח על החומר. המלחמות תופסות מקום מאוד מאוד שולי, יכול להיות בגלל שעם ישראל נמצא בגלות, וזה דבר שלא נתפס כדבר ריאלי, אולי גם עשוי באמת לעורר את כעס האומות. הרמב"ם הוא בין היחידים שכמו שראינו, לקח את החזרה מלכות לישראל יתר על 200 שנה, כדבר משמעותי. אמנם זה מופיע בתפילות, זה מופיע בעל הניסים, זה מופיע במקורות נוספים, אבל זה לא תפס מקום משמעותי בתוך התודעה ובתוך הדיבור על חג חנוכה, שבסופו של דבר גם לא היה חג מרכזי בתוך ההוויה היהודית כמו שהוא מצוי כיום. היחס לחשמונאים בגדול במשך כל הדורות הללו הוא לא היה יחס כל כך מיוחד. עכשיו, נציין שהכירו את סיפור החשמונאים. הכירו את זה דבר ראשון ממגילת אנטיוכוס, שזו מגילה שנכתבה ככל הנראה בזמן הגאונים, ונבנתה סביב סיפורים שאנחנו מכירים אותם, חלק מהסיפורים שאנחנו מכירים אותם, בוורסיה מסוימת, מימי בני החשמונאי.
והכירו את זה גם מיוסיפון, שהוא בעצם למעשה שכתב את הדברים שכתב יוסף בן מתתיהו. בקיצור, סיפור החשמונאים היה סיפור מוכר. הכירו את הסיפור הזה, אבל כאמור, הוא לא תפס מקום מאוד מאוד מרכזי. זה יכול להיות שכאמור זה קשור לחוויית הגלות, לתודעת הגלות, והעניין הוא שנמצאים בתקופה של חושך ולא בתקופה של אור, השפיע על היחס לתקופת החשמונאים. מתי הדברים האלה משתנים? הדברים האלה משתנים בצורה מאוד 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 חריפה בתחילת הציונות. עם תחילת הציונות יש שלב שבו מנסים לחפש איזה גיבורי עבר להתעלות בהם. היהודי הגלותי נתפס כדבר בעייתי, כדבר שלילי, כחוויה שצריך להשתחרר ממנה, ומנסים לחפש כל מיני דמויות, שהדמויות האלה הן מהוות מבחינתנו את הדגל, את הסמל, איזה משהו שאפשר להתעלות בו. וכמובן שאחד מהדברים המרכזיים, אחת התקופות המרכזיות, הדמויות שתופסות מקום מאוד משמעותי, זה הדמויות של החשמונאים. האנשים שהרימו את נס המרד נגד אומה ששולטת עליהם, הם הקימו פה ממלכה יהודית. הדבר הזה תפס את עינם והפך להיות למשהו מאוד מאוד מרכזי אצל ראשי הציונות, ראשוני הציונות וראשי הציונות. לדוגמה, ניקח דוגמה, פינסקר, שהציג את התפיסה של אוטו-אמנציפציה, אז בכל קורא של עולם, אז הוא ממש רואה את השפל של עם ישראל, הנה ככון נפל פלוט העם אשר על ברכם נולדו המכבים. נראה לו כאיזה משהו נורא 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 חריג, ההתנהלות והשפל שעם ישראל נמצא בו, עם ישראל, צאצאי המכבים נמצאים פה, נמצאים בו. הדבר הזה הוא קשור לכל התפיסה שהייתה באותם ימים סביב המכבים וסביב התקופה הזאת. גם הרצל, שהוא מסיים את ספרו מדינת היהודים, הוא מסיים את זה בלכן אני מאמין כי דור של יהודים נפלאים יצמח מן האדמה, שוב יקומו המכבים. אז דור היהודים שאנחנו עתידים להוליד פה בארץ ישראל, יצמח מן האדמה בארץ ישראל, הוא בעצם מבחינתו זה המכבים. שוב יקומו המכבים. דוגמה נוספת לזה, ניקח דוגמת מקס נורדאו. מקס נורדאו היה גם כן מראשי הציונות, הוא זה שהציג את הציונות השרירים, את היהדות השרירים, הצורך בבנייה של עם אחר, עם שונה, יהודי חדש, יהודי שמפתח את הכוח הגופני שבו, עובד את האדמה, מפתח את הכוח הגופני שבו, הוא לא רק יהודי גלותי שיושב ולומד תורה ונמצא סביב איזה משהו רוחני בלבד. וכמובן שהדמויות של החשמונאים עמדו לנגד עיניו שהוא אומר את הדברים האלה. אחרי זה, לאור חזונו של מקס נורדאו, אחרי כמה שנים, ב-1921, מוקמת לה תנועת ספורט עולמית. תנועת ספורט עולמית של התנועה הציונית, ואיך היא נקראת? מכבי. מכבי, על שם יהודה המכבי, כשמו של יהודה המכבי, והעניין הזה של הספורט, ההתעמלות והחשיבות של ההתעמלות, כאיזשהו ביטוי לחידוש של היהדות של היהודי שקם, הדבר הזה היה מאוד מאוד חזק באותם ימים. הוא גם אפשר לראות את זה אצל הרב קוק. הרב קוק יש כמה פסקאות מאוד מעניינות, שגם הרב קוק מתייחס להתעמלות של צעירי ישראל, והעניין של החשיבות של פיתוח כוח הגוף, ביחד עם כוח הרוח. אז זה היה הסיבה שבגלל ארגון מכבי העולמי נקרא מכבי. היום אומרים בדיחה שמכבי זה ראשי תיבות של מי כאן בכלל ישראלי, זה על מכבי תל אביב, מי כאן בכלל ישראלי זה גם ראשי תיבות של מכבי. אבל בזמנו זה היה קצת שונה. בתוך התנועה הציונית בכלל, בארץ ישראל בפרט, העניין של הקמת כוח מגן ושחרור הארץ מעול הזרים, הוא תפס מקום מאוד מרכזי, ולכן גם המכבים, כמו גם בר כוכבא, למרות שבר כוכבא קצת פחות, הוא גם היה פחות מוכר, גם מעט שנים, וגם ההצלחה שלו הייתה פחות מסחררת כמו ההצלחה של החשמונאים, ולכן החשמונאים תפסו מקום מאוד מאוד מרכזי. כאן אנחנו רואים תפיסה שהיא תפיסה שונה, היא בדיוק תפיסה הפוכה לתפיסה של חז"ל. אם ראינו שתפיסת חז"ל והתקופה של חכמי ישראל במהלך ימי הביניים הייתה לראות בחנוכה ובחשמונאי ובחנוכה ובנס פח השמן את המרכז, והחשמונאים אך ורק כדמויות רוחניות, אנחנו רואים שמראשית הציונות הדבר כמעט הופך להיות הפוך לחלוטין. הדבר היחידי שרואים, שוכחים בכלל שהחשמונאים הייתה תנועה שקמה על רקע דתי, על מאבק בגזרות הדעת, ולא רק תנועה לאומית, ולמעשה רואים את החשמונאים אך ורק באור הזה, ושוכחים קצת את הרקע הדתי. כמובן זה קשור לאידיאולוגיה, זה קשור לתפיסת
העולם של מי שאומר את הדברים האלה, שוכחים קצת את הרקע הדתי של המכבים של החשמונאים. כמובן שגם הייתה גישה שלישית, הגישה השלישית הייתה הגישה שראתה, חיברה את שני הדברים האלה גם יחד. מאוד מאוד בלט אצל הרב קוק. הרב קוק במאמרים שלו ובהתייחסות שלו לתקופת החשמונאים ולחנוכה, אכן רואה בחשמונים את שני הצדדים האלה גם יחד. מצד אחד כהנים גדולים, יראי השם, שמה שמעניין אותם זה התארה של עם ישראל ותארת המקדש וחידוש העבודה בבית המקדש והעניין של הרוח וניצחון הרוח ושחרור הרוח של עם ישראל מהתרבויות הזרות. ומצד שני הוא גם רואה את הערך בגיבורי כוח עושי דברו, באנשים שהם נלחמים, שהם מרימים את נס המרד בפועל, בלחימה, ובעצם בצורה הזאת הם מחזירים את עם ישראל, המצב הנורמלי שלו, של מלכות, בין המשך של דוד המלך ויתר המלכים. בשנת תפרס צדיזיין, מקימים קבוצת נערים בירושלים, קבוצת נערים דתית, מקימה תנועת נוער דתית לאומית, שהדגש שלה זה הלאומיות, שהלכה לאורו של הרב קוק, לאורם של הרב קוק, הרב חרלאפ, הרב עמיאל, הם קראו לעצמם ברית החשמונאים, הם קראו לעצמם ברית החשמונאים, בראש התנועה עמד הרב משה צבי סגל, זו הייתה תנועה שהתנהלה בדרך חצי צבאית, הייתה להם כמו שכל התנועות בארץ התנהלו, כמו שביתר ואחרות התנהלו, היה להם מדים, היה להם מדים כחול כהה, הם עדו דרגות, הם עשו מסדרים צבאיים, הרב משה צבי סגל היה המפקד של התנועה, היו שם כמה אנשים די מוכרים שהשתתפו בתנועה הזאת, הרב שרה שוב הכהן, זיכרונו לברכה, ברוך דוב דבני, מאיר מדן, מי ששמע עליהם, משה רוסנק היה אחרי זה המפקד של הרוב היהודי במלחמת השחרור, עזרא יכין. בקיצור, זו הייתה תנועה שנקרא ברית החשמונאים, וזה לא סתם שהיא נקראת ברית החשמונאים, כפי שמיד נקרא מספר שורות, גם החשמונאים עמדו ממש לנגד עיניהם. נקרא כמה שורות מהכרוז של הגיוס של התנועה. נוער עברי. לא תמול שלשום הוצבה מטרתנו, לא תמול שלשום יצאנו לרחוב היהודי להגיד דברנו, כי עוד מלפני 2000 שנה כשהשונא היווני נעץ את ציפורניו בלב האומה, כבר אירוע חשמונאי מהו היהודי, מה כוחו וכוח תורתו. וביציאתם למלחמה ובקריאתם הנועזה להשם התשועה, הניסו את האויב והפילו ממנו רבבות חללים. כי למען התורה נלחמו, והתורה ישר הנחילה להם את הניצחון הגמור. ועד היום נמשכת השלשלת הגדולה והארוכה, שלשלת אשר ספגה בתוכה רבבות קנאים, לוחמים ומנצחים, וכיום הגיע הזמן לחדש את ממלכת החשמונאים בכל הדרה עודה ותפארתה. הצטרף למחנה הלוחמים להקמת המדינה העברית, ואז תוכל להגשים את המטרה היהודה לך מספר התורה, השלטת מלכות שדי בעולם. ועוד ניקה כמה שורות מתוך החוקה של התנועה. החשמונאי נאמן לאלוהי ישראל ומוכן למסור את נפשו על קדושת שם אלוהיו, תורתו, עמו וארצו. מצפה לביאת המשיח ושואף להקמת מלכות ישראל. אוהב כל אחד מישראל עד למסירות נפש. מכוון את מעשיו לשם שמיים והוא מופת לכל בהתנהגותו ומידותיו. ממשיך את שלשלת החשמונאים והקנאים ומוכן להתגייס למלחמת שחרור העם. בז לפחדנות ולקנייה בפני התקיף ומחזיר את עטרת הגבורה ואת הגאון הישראלי. מציית לפקודות מפקדיו ומדריכיו. הם היו קוראים בשירה של אורי צבי גרינברג, מרבית החברים שלהם היו במחתרות, הרוב הגדול הלכו למחתרת הלחי וגם הם מאוד מאוד השפיעו שם על הרוח של מחתרת הלחי, ואחרי הרצחו של יאיר הם בעצם היו הסיבה המרכזית, הגורם המרכזי לחידוש הפעילות של הלחי. אז אנחנו רואים, אמנם הייתה תנועה מאוד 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 קטנה, אבל אפשר לראות שבאמת בעקבות הרב קוק ותלמידיו הם ראו בשילוב הזה של מצד אחד הגאון הישראלי של הרוח ביחד עם הגבורה, גבורת הגוף, הם ראו איזשהו אידיאל למה שצריך להתנהל פה בארץ ישראל. אחרי קום המדינה, גם החשמונאים והממלכה שלהם היוו מודל של המדינה שקמה אחרי מאבק צבאי, השתחררה מעול הגויים. מילותיו של שמעון, לא ארץ נוכריה כבשנו, עידדו אצל מנהיגינו מאז קום המדינה ועד ימינו אלה. הרבה מאוד יישובים הוקמו בשמות של החשמונאים, כמובן באזור מודיעין הרבה מאוד יישובים ניתן לראות שם בשמות האלה. גם המנורה, מנורת המקדש הייתה הסמל של הממלכה החשמונאית, היא הופיעה
במטבעות, היא הייתה הסמל הראשי של ממלכת החשמונאים, והפכה להיות גם לסמל של מדינת ישראל, והמנורה היא הפכה להיות לסמל השכיח ביותר, בין הסמלים של כל מיני חברות, ובעיקר עבדה חברות ממשלתיות, ולא רק חברות ממשלתיות, זה הסמל הכי נפוץ בסמלים בארץ ישראל. גם אחרי קום המדינה אפשר לראות בדיוק את אותה חלוקה שהייתה קודם. יש כאלה שרואים עד היום בחשמונים אך ורק את עניין הכוח והגבורה, יש כאלה שרואים הם אך ורק את העניין הרוחני ואת נס פח השמן ואת טהרת ואת המאבק בין רוח ישראל לרוח יוון. וכמובן יש גם מי שמבין שהדברים האלה משתלבים יחד, וצבא הגנה לישראל ברגע שהוא מתנהל בצורה המיטבית זה בעצם המשך של צבא החשמונאים, והשילוב הזה של הגוף עם הרוח, של הרוח והחומר יחד, ושזה המפתח בעצם לתקומה של עם ישראל, ובדרך הזאת צריך לדבוק, זו הדרך שרואים. אז כמי שאמון על השיטה השלישית הזו לאורו של הרב קוק ותלמידיו, וכמו שחלק גדול מהישיבות שלנו מאמינות, הן בשילוב של ההסדר, של הצבא, של כל ההתנהלות במדינה, והן בעניין הרוח, לא נשאר לנו אלא לקוות להמשך המהלך הזה, ולסיים במילותיו של המשורר במער סוד, חי אדמון בצל צלמון, הקם לנו רואים שיבה.